שעה יומיים והלך. את אחותי גיבסו בגלל היד בצורה מאוד מרושלת, שמו לה את היד עם הגבס על הריאות, בתוך 3 חודשים נגמר לה האוויר כנראה, גם היא הלכה. ואחר כך מתברר שהגיע אליי איש גוי, מכל אלה שתפרו להם והביאו להם והם הביאו לנו. והוא אמר, מה, את רוצה להגיד שלא ידעת שאבא שלך היה פה במחנה? איפה אני צריכה לדעת? הוא אומר, כן, הוא היה כאן. לא ידענו. הוא הביא לי איזו תמונה שהוא צילם את אחותי ואת אחי, והוא אמר, זה מה שיש. כי כל מה שהיה לנו לפני זה, רבותיי, חנות, מאפייה, כסף, בית, כלום, לא היה. הכל נלקח על ידי הרומנים ועל ידי הגרמנים. המאפייה שלי, זאת אומרת שלנו, עדיין מתפקדת ברומניה. והיא נקראת מאפיית בסלוי, אבל היא לא שלי. היא שלה, קוראים לזה של הממשל. הממשל מטפל, קודם טיפלו הגרמנים, היום הממשל הרומני. היא לא רשומה על שמי, כמובן שלא אישרו לי צבא. כמובן שהייתי בת 7 כשהם לא היו יותר. ולא מגיע לי, זה לא הבית שלי. ממש. לא יכולה להוציא מזה אפילו לא לחם אחד שהמאפייה עובדת. אז זה אחד הבעיות שאני גם לא יכולה להוציא תעודות, כי הם פוחדים שאולי איפשהו אני אוכל להוכיח שאני הבת של האמא הזאת ושל האבא הזה ושכן מגיע לי, אז לא נותנים לי כלום. לא שייך, לא נמצאת ולא חיים. הרבה דברים נודעו לי אחר כך שאבי באמת היה אדם מאוד חכם, מאוד נבון, מאוד יודע, הרבה לא יצא לי מזה, וגם ממי. אבל זה מה שאני יכולתי להשיג. ומהידע שלי, כשנגמר ב-45, שנגמרה המלחמה, ב-44, סליחה. באוגוסט 44, כשההורים יומיים לפני זה נרצחו אחד-אחד. ירו בכל אחד בנפרד. כאילו, כשאת הלכת להביא את הנרות זיכרון, אז ירו בכולם? כל מי שהיה שם בחדר, כל מי שהיה בבניין, גם אמא שלו? כן, אבל לא ירו בהם בחדר, הם מספיק חכמים. הם הוציאו אותם החוצה ליד הדלת וירו עליהם בתוך הדלת כניסה, כך שאני אפילו לא נכנסתי הביתה, לא הספקתי. ראיתי את הערימה וראיתי פתאום גבר על כל הערימה, ושמעתי אחות בוכה. אבל זה הכל. ואם שלך והאחים שלכם? כולם נהרגו, את כולם, ממש בכולם ירו, בכולם באותו מקום, פה. ממש לכולם היה פה כדור. ולא הסכימו לטפל. בקושי הסכימו באחותי הקטנה, וגם טיפלו בה לא טוב. ואבי לא הסכימו בכלל לטפל, כי הוא ממש יהודי. זה כל מה שאמרו. יהודים אנחנו, אסור לנו. והיה יהודי הרופא. הוא אומר, אם אני מטפל בו, מטפלים בי. כי אסור לטפל ביהודים. אז לא. ולכן, נגמר. נגמרה משפחה בבת אחת. ופחות מחצי שעה שלא הייתי בבית.